conformément à l'opinion de notre grand maître, Rabbeinu Avadia Yosef Zecher Tzadik Kadosh Livracha, tel qu'il le consigne dans ses nombreux ouvrages, même pendant les trois Shabbatot de Ben HaMetzarim, il est strictement interdit d'exprimer pendant Shabbat des signes de deuil quelconques, y compris dans les mélodies et les airs des Tefilot, ainsi que dans l'air de la Haftara. C'est la raison pour laquelle l'air de cette Haftara d'aujourd'hui, de Shabbat Pinhas, ainsi que l'air des deux suivantes, reste inchangé. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין אשר היה דבר אדוני אליו בימי יושיהו בן אמון מלך יהודה ב13 שנה למולכו ויהי בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה עד תום 12 שנה לצדקיהו בן יאשיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי ויהי דבר אדוני אליי לאמור בטרם אצורך בבטן ידעתיך וטרם תצא מרחם הקדשתיך נביא לגויים נתתיך ואומר אדוני אלוהים הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי ויאמר אדוני אליי אל תאמר נער אנוכי כי על כל אשר אשלחך תלך ואת כל אשר אצווך תדבר אל תירא מפניהם כי איתך אני להצילך נאום אדוני וישלח אדוני את ידו ויגע על פי ויאמר אדוני אליי הנה נתתי דבריי בפיך ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות לנטוש ולנטוץ ולהאביד ולהרוס לבנות ולנטוע ויהי דבר אדוני אליי לאמור מה אתה רואה ירמיהו ואומר מקל שקד אני רואה ויאמר אדוני אליי היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו ויהי דבר אדוני אליי שנית לאמור מה אתה רואה ואומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפונה ויאמר אדוני אליי מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה נאום אדוני ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים וישתחוו למעשה ידיהם
ואתה תאזור מותניך, וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך, אל תחת מפניהם, פן אחיתך לפניהם, ואני הנה נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ למלכי יהודה, לשריה, לכהניה ולעם הארץ, ונלחמו אליך ולא יוכלו לך, כי תך אני נאום אדוני להצילך. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, קודש ישראל לאדוני, ראשית תבואתו, כל אוכל ואשם רעה, תבוא עליהם נאום אדוני גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, אדוני.